נתניהו מנסה להעביר את המסר שאם הוא ייפול, הימין ייפול. וזה קטסטרופה, כי אם הימין ידבק בנתניהו עד נפילתו, גם הימין ייפול איתו. אבל אם הימין ישכיל לבחור מנהיג חלופי ראוי, ויש להם רבים כאלה, אז אין שום הכרח שיחזור המתאר של נפילת שמיר. אוקיי, זה ידוע, אינבל, שאת בחורה מעודכנת, ואת יודעת מה הטרנדי ומה יפה היום, ואת גם ימנית. עכשיו, יש את ההפגנות האלה שהתחילו בפתח תקווה, עברו לרוטשילד, והם נגד שחיתות, זה אני אומרת לך, ואני, כחברה, תאמיני לי. ועכשיו מתברר שיש ימנים שקצת מתבאסים שהם לא במסיבה של הפגנה נגד השחיתות, והם מפגינים גם בירושלים, ואני רוצה לשאול, אינבל, אם כבחורה מעודכנת, שמתמצאת בכל הטרנדים החמים, האם גם את תבואי להפגין נגד השחיתות ובעד ממשל תקין בירושלים? אני לא אלך להפגנה. למה? כי אני לא. עכשיו, אני... יש לי בעיה עם ההפגנה הזו, יש לי בעיה עם עיתונאים שמפגינים, ועוד יותר, יש לי בעיה עם פוליטיקאים שמפגינים. אומרים שרחל עזריה נדמה לי, ופולק... פולקמן. מהקואליציה, מפלגת המיותרים כולנו. הם מתכוונים להגיע עכשיו. נגד מי אתם מפגינים? שחיתות? נגד, תפרשו מהקואליציה. אם הממשלה מושחתת, אם ראש הממשלה מושחת, אם הממשל הזה מושחת, תפרשו. אתם הולכים להפגין, הרי אנחנו נתנו בידיכם את הכוח להיות או לא להיות חברים בממשלה הזו, לחבור או לא לחבור לאיש הזה שהרכיב את הממשלה. הפגנה זה לא המקום שהם צריכים להביע שם את ה... ארי, אני יודעת שאתה בעד שחיתות והכל בסדר, אבל... לא, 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 אני לא נגד שחיתות, אני בעד חלוקה צודקת שלה. כן. וזה לא משפט שלי, אני מצטט אנשים, אבל זה פה, למה אלה הם בסך הכל מתעצבנים שלקחו להם את הצלחת, אבל אני רוצה להגיד לך משהו. אתם פה ואני מאמין לכם, אני לא מאמין לדד יניב, ואני לא מכיר את יועז הנדל, לא מאמין לו, לא מאמין. לאיש אחד בהפגנה הזאת אני מאמין, לפרופסור אריה אלדד. פרופסור אריה אלדד, אני מאמין. אבל טועה? אם הוא בא ו... אוקיי, בסדר. איך אני טועה? כן, הוא איש נהדר. הוא הבן של מפקד לחי, הוא איננו איש נהדר, בניגוד לאלדד יניב, אין לו עיניים של גליציאנר. אני לא מאמין. זהו נקודה סוף. הוא גם אף פעם לא היה מהביביסטים, אתה מבין? מה זה קשור לביביסטר? הם מפגינים נגד שחיתות. לא היה מה להגיד את זה, אמרתי את זה כל השבוע. הרי הוא בטוק, רצנו גם ביחד בבחירות, אבל פעם הוא טועה, הוא טועה ובגדול. מי שמארגן את הסיפור הזה זה כל מיני גורמים פוליטיים. אליהם מתלווה עיתונאי החצר, יועז הנדל. עכשיו אני באמת לא מבין מה השלב הבא, מה שאמנון אברמוביץ' יקים מעל מול הבית של ביבי, שרזי ברקאי יבוא ויפרוס שלטים. מה הולך כאן? אם הוא עיתונאי, אז הוא עיתונאי. יש לו תוכניות בכל מיני מקומות. זה אפשר, למה? היית אמר. גם לעיתונאים מותר להפגין עם אנשים פרטיים. מותר, זה לא מסכים. עיתונאי יכול להביע דעות פוליטיות, עיתונאי יכול להשתתף בהפגנה, עיתונאי לא יכול להוביל הפגנה ולהוביל קמפיינים. אם הוא מוביל להפגנה וקמפיין, שלא יהיה עיתונאי. כן, היית אמר, כמה אתה מופתע מאחד ועד אחד? זה שתנועת דרכנו, שאותה אנחנו מכירים בגלגולה הקודם כ-One Voice, גם היא מצטרפת להפגנה הזאת ומבקשת מאנשים לחתום ולהגיש עזרה. לא מפתיע, אנחנו סך הכל עדים לעוד כסף שנכנס לישראל בשביל לנסות להפיל את הממשלה, העיקר שזה לא קורה. אבל אני כן אגיד דבר אחד, סופו של דבר, למעט ארי אלדד, ואני גם אגיד איפה הטעות שלו, ארי אלדד לא אומר נתניהו מושחת. הוא אומר, בגלל שהמשטרה, הפרקליטות, מערכת אכיפת החוק, צרים עליו, הוא יכול לפנות לעשות מהלכים. הפתרון הזה הוא לא ללכת ולהגיד לו, לך כי רודפים אחריך, אלא ללכת ולהגיד, תפסיקו לרדוף אחריו, אם יש לכם ראיות ועובדות, אז תבוא ותבינו אותם, אבל אני מאמין לו כמוך. אני רק לא אוהב את המשפט, אנחנו מתייצבים לימין הערכים, הממלכתיות ושלטון החוק. ממלכתיות זה שם יפה מאוד לפשיזם. נכון, נכון. אוקיי? ואני לא מכיר אף מדינה דמוקרטית שעיתונאים, עיתונאים בה, עזוב את זה שהמול שלו חשוד בשוחד, באים להפגין כדי להגדיל את היכולות של המשטרה והפרקליטות. זה הרי הזיה שאפילו נוני מוזס לא חשבתי שאוכל להנדס עם המשרת שלו. ולא רק זה, לי אין בעיה, ובתנאים האלה הייתי הולכת להפגנה. אם הם היו מפגינים באמת למען שלטון החוק, שידברו על חזקת החפות, שידברו על אי הפעלת לחצים, עזוב רוני ריטמן, על הדמוקרטיה ועל שלטון החוק, על זה שלא לוחצים על היועץ המשפטי לממשלה, על זה שיהיה כאן הליך תקין, שיהיה מנהל תקין, אין בעיה. לא עוברים תיקים לאנשי ציבור ושולפים אותם בשעת הצורך. יש לי רעיון בשביל אינבל, כי היא רוצה...